הנה יעקב, קצין חבלה הראשי של מעבדות ארץ ישראל השלמה, הגיע לצפת, לעיר הקודש, לאלי שבאבו רפואת הרמב"ם. כרגע נפתחו לו כל החסימות, קיבל טיפול אישי הוגן, והוא בא עם הרב נגד נגר, רב סרן, אתה תרד לרב נגד, והוא עכשיו שם את הרגליים שלו במים חמים עם כל החומרים, סוכר ומלח וכלור וחומץ וקצת שמן רוזמרין טיפה, וזה מרגיע אותו. אחרי זה הוא ישכב על המיטה הזאת ויקבל טיפול אישי ויקבל בלילה משהו אחר. זהו הבית של הרב ניסים שבאבו, אנחנו נמצאים פה, משפחת שבאבו, ניסים שבאבו ואהובה, עליהם השלום, והבית של הסבא שלי רפאל שבאבו, כן, ואנחנו חוזרים ליעקב אבינו, יעקב לוי. יעקב לוי, כמה מילים לטיפול, איך אתה מרגיש אדוני? טיפול 10, פתחת לי... בלי ציונים, בלי ציונים, איך אתה מרגיש? מצוין. מרגיש טוב, אני מבקש ממך, כן, אז זה חשוב לי מאוד, אני מבקש, פעם בשבוע תעשה לך לבד בבית. הכנסת אורחים, כמו שכתוב בתנ"ך, אברהם אבינו. יפה מאוד. והרגשה טובה, סך הכל. יפה, ובבית שבאבו... אם היית קרוב אלינו, אנחנו כל יום היינו. אמן, אמן. אנחנו מפה מעבירים את השידור לערוץ 10, אבי סוויסה, אליהו זכר צדיק לברכה, אמן, השם ישמורו ויחזיהו וזכהו, ואנחנו פה לא נפריע לו לישון, אז לילה טוב.